‫שישי לאוקטובר אני אתחיל דווקא בצהריים. בצהריים, צהריים זה היה... יש צוחר, ישנה אנדרטה, אנדרטה לזכר גדוד 128, ‫לנופלים של גדוד 128, מלחמת יום כיפור. ‫בשישי לעשירי היה שם טקס שכל המשפחות של מי שנשאר מהגדוד, כל המשפחות, כולל... הנשים, הילדים, הנכדים הגיעו לשם, סיפרו את סיפורי הקרבות שלהם ולקחו את מיקי אשתי ואותי בתור האתנחתא המוזיקלית של המקום, של הטקס הזה, ואיזה שיר שרנו שם. אני מבטיח לך, ילדה שלי קטנה, שזאת תהיה המלחמה האחרונה. וראש המועצה גדי ירקוני נשא דברים ואמר חברים יקרים, שימו לב, מועצה עזרית אשכול זה 99% אחוז גן עדן, אחוז אחד גיהנום. טלפון מהבן שלנו, משגיא, אבא, אימא, כנסו לממ"ד, תנעלו את עצמכם זה היה בסביבות, קצת לפני שבע, בסביבות שבע בבוקר, אני לא יודע בדיוק את השעה המדויקת, בסביבות שבע בבוקר טלפון, כנסו לממ"ד, תנעלו את עצמכם, אין לי סוללה, אני כיתת כוננות, להתראות, ביי. ואני מרים טלפון לחבר שלי שהוא עבד שבעה סנטימטר ממני, כלומר קיר גבס, עפרית בינינו, יורם בר סיני מבארי, מרים טלפון, אין תשובה. מרים עוד, עוד, עוד לכמה חברים, בני רוז. אין תשובה, מה קורה? מכיוון שאנחנו גם שדרנים של רדיו אשכול, קיבלנו, טל... קיבלנו טלפון מ... מרשת ב', מיקי עונה, כן? לא, רצינו לדעת מה קורה אצלכם, ופתאום צבע אדום. מיקי, כנסי לממ"ד. לא, הם אומרים לנו, לא, זה עכשיו, זה בדיוק מתאים לנו שעכשיו תדברו, זה, זה ממש פנטסטי, תוך כדי צבע אדום. אנחנו עזבנו את הטלפון, רצנו לממ"ד, כמובן, ננעלנו בממ"ד, ואז אתה שומע, אתה מכחיש כמו יריות. לא שומעים את הכיוון של הירי, משום שזה מגיע מכיוון החלון. אתה לא יודע בכלל מאיפה זה. הליקופטר עומד מעלינו, ואני שומע את ההליקופטר גם. הרבה פעמים הליקופטר עמד מעל מגן, אבל הפעם אני גם שומע הליקופטר, אבל אני מכיר גם את הקולות של המקלעים והרקטות של ההליקופטר, אני לא שומע שההליקופטר הזה, ה... שהוא עושה משהו, אבל שמעתי... צרורות ויריות ובוד... בודדות וקרב שלם אני שומע. אחרי הצהריים קיבלנו טלפונים, בוד... לא טלפונים, הודעות וואטסאפ, אמרו לנו, נכנס כוח של אגוז לקיבוץ, ואנחנו רוצים לבדוק מי נמצא ומה נמצא, ולמפות את, ה... את הבתים ולדעת שכולם בסדר ומה קורה. קיבלנו הודעות. אנחנו לא מאמינים לאף אחד. לא מאמינים לאף אחד. קיבלנו הודעות בוואטסאפ מחברים מהקיבוץ. זה לא מעניין אותי גם אם יגידו לנו שהוא מהקיבוץ. אני לא, לא פותחת את הדלת, לא פותחת את זה, לא פותחת את הממ"ד. שום דבר, אני נשאר לא מאמינה לאף אחד. אני שמעתי כבר מה קורה, לא מאמינים לאף אחד. לגבי העתיד, אנחנו רואים את עצמנו חוזרים למגן, חיים במגן, אנחנו חייבים להמשיך לשדר. רמי שני מגלי צה"ל. ‫שהוא העביר לנו את הקורסים, הוא בן ניר יצחק. הוא אמר, חבר'ה, בואו נמשיך לשדר. אמרנו, מרצון, אנחנו רוצים להתחיל להפעיל את רדיו אשכול, ואז תכננו לעשות תחנה, תחנה מפה, תחנה באילת ותחנה מאזור שלנו. ואז אנחנו נמשיך לשדר. והתוכנית שלנו, איך נקראה? קוראים לנו מיקי ומאיר ערד. הרדיו שלנו.